אנחנו מקפידים על הפרדה מוחלטת בין התחום שלנו, שהוא התחום המסחרי בווילסון, לבין הפרופסיות המקצועיות, ואנחנו לא פולשים לאף תחום, לא לתחום עריכת הדין ולא לתחום השמאות וכו'. אבל, נגיד כך, מכיוון שאצלנו יש יועצים אדריכליים ומעצבי פנים ועורכי דין וכו', אנחנו יודעים לראות את העסקה לא ברמת השיווק שלה. כלומר, אנחנו חושבים ומבינים את העסקה, אנחנו מדברים אותה. אז כשאני ניגש מבחינת הבדיקות שלי, אני יודע היום להוציא סקירה ללקוח, שהיא סקירה כוללת ומקיפה על העסקה שהוא הולך לעשות. זה אומר מיקום הדירה, המצב הרישומי שלה, אופן רישום הזכויות של הדירה, קרבה של אנטנות סלולריות, תוכנית עתידית מתוך תוכניות שהן קורמות עור וגידים וקיימות כבר בוועדה המקומית, או מתוך תוכניות שכבר אושרו, וגם אנחנו בודקים באתר של מנהל התכנון תוכניות עתידיות וכו', ואנחנו מייצרים פה איזושהי סימביוזה או תמונה שהיא כוללת כדי לשקף ללקוח ולהראות לו גם את המצב הקיים של העסקה שלו וגם מצב פוטנציאלי עתידי. כמובן שאנחנו מאוד נזהרים